אוקיי, עכשיו, עם רודהוג, האידאל בעצם הוא ללכת לפלנקים, כי יש לך אפשרות יציאה מאוד מאוד טובה עם הריפוי שלך שהופך אותך בייסיקלי לבלתי מנוצח לכמה זמן, וגם מאוד כדאי ללכת איתו ריסה בגלל השילוב של הפולבוק, אבל לא הצלחתי להשיג את זה פה. אני אלך מאחורה, כמו שאמרתי, לבדוק אם אני יכול להשיג משהו. יש פה את הטראפ של ג'אנקרד, אפשר לצפות לזה. צריך גם רק לבדוק. אני צריך להשיג את הג'אנקרד, אבל לא הצלחתי לצערי הרב, אבל תסתכל כמה אולצ'ארד השגתי רק מהדבר הזה. זה מאוד מאוד שימושי. עולים למעלה, אני אנסה להשיג את ההוג, לא הצלחתי, אני רוצה להמשיך לתקוף אותו. לא אכפת לי שהוא עשה את ההוג הזה. ב-1v1 נגד הוגים אחרים, חשוב שהם יעשו את ההוג ראשונים. זה הרבה יותר קל לנצח ככה. אז אל תתפתה בקרב של 1v1 עם הוג לעשות את הלוק הראשון. תביא להם לעשות את זה קודם, ואז אתה תעשה את זה. בואו נבדוק אם אנחנו יכולים להשיג פה איזה פיק גם, או שלא. אני רואה את הג'אנקראט. גם חשוב תמיד לעשות רייט קליק מיד לפני שאתה משתמש בשיפט שלך. זה מוסיף לדמג' במידה ואתה לא מצליח לעשות סקיור לקיל. עכשיו אני רואה שאנחנו כמעט שוברים להם את השילד, שזה עוד משהו שזה מאוד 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 טוב בו. חשוב מאוד להסתכל אחורה, כשאתה רוצה שהיריבים יעשו לך פחות דמג', כי ככה אתה מסתיר כמעט לגמרי את ההדשוט היטבוקס שלך. אהלן? אין להם, חוץ מהג'אנקראט אין להם שום דבר שממש יכול לגרום לנו לפחד שיעשו פליינג. אבל ג'אנקראט בפני עצמו די מפחיד, אז אני רוצה כן לבדוק אם אני שומע ורואה מאיפה הוא מגיע כל הזמן. עכשיו אני רואה את הרודהוג בא, אז אני רוצה לבדוק שיש לי את זה, מה שנקרא. עכשיו אני אשתמש ברוליד שלי, אני אנסה כאן להרוס את המנורה ולהרוג את ההוג. זה היה מעורר רחמים, אבל נמשיך ככה. עכשיו אנחנו רואים את הבטיסט, הם הצליחו להשיג אותו בכל מקרה, אנחנו נעשה פוש. בגלל שאנחנו, יש לנו יתרון של ספון, אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לעשות את הפוש הזה, שים לב איך אני מסתובב ומוריד את הראש. בשביל לקבל פחות דמג'. יש להם בסטיון עכשיו, אז אני יודע שאני בכלל רוצה לעשות את הפלנק הזה, ולנסות להשיג את הבטיסט, זה הכי חשוב. הצלחנו להשיג את הבטיסט, עכשיו אני מסתובב, ומוריד לא יכולה לעשות לנו כלום. עכשיו אני חוזר לעוד פלנק, כדי שאני אצליח להשיג משהו. הנה אנחנו יש לנו את הג'אנקראט, עכשיו אנחנו רואים את המוירה, אני אשיג אותה, ואז אני אוריד את החוג. אנחנו עם המפה, זה די מצחיק, וניצחנו.